ספר, ספר א' ב' זה ספר שכתב מורי ורבי הרב שלום הרוש, ובו הוא ריכז הרבה מידות ודברים. אז אם אדם רוצה לעבוד נגד השמירת עיניים או על כעס או על הרבה מידות, יסתכל בספר הזה. בספר הזה הוא מביא במסודר, ואז אדם יכול להתחיל לאסוף מקורות על המידה שהוא עובד עליו. כל כעס שיש לאדם, ולא משנה איזה סוכה, זו תוצאה של חוסר אמונה. למה בן אדם כועס? למה בן אדם כועס, רבותיי? למה בן אדם נופל לכעס? בגלל שהוא לא מאמין, הוא לא מאמין שהדבר הזה, שהסיבה שנמצאת מולו, הילד מעצבן אותו. הוא לא יודע, אם הוא היה מאמין שהילד הזה, שבורא עולם, נתן בו רצון, עכשיו הוא היה רואה את הרצון הזה, כזה, יורד איזה ענן משמיים ככה, נכנס לראש לילד, פתאום הילד משתתח על הרצפה. הוא היה כועס עליו? בחיים הוא לא היה כועס עליו. בחיים הוא לא היה כועס עליו. רואה, איך הרצון הולך ככה, תדמיינו לעצמכם, ככה ענן הולך, פתאום ככה נכנס לראש הילד, פתאום אתה רואה שהרצון הזה נכנס לתוך הראש לילד, הילד משתתח על הרצפה. יש מישהו בעולם שהיה כועס בכזה מצב? ודאי שלא. למה אתה כועס על הילד? כי אתה חושב, הוא עשה. מה הוכחה? אם אתה עובר מתחת לעץ, והצטרובל נופל ככה, אתה מסתכל למעלה, אין אף אחד. זה יגרום לך כעס? אולי. אבל אם יש לך קצת עבודת עמידות, בקלות תתגבר על הנושא הזה, נכון? אבל אם אתה עובר מתחת העץ ותראה פתאום שתי ילדים מקרקרים מצחוק, מחילה. צוחקים, איך צוחקים? אה, עכשיו זה יש לך ניסיון, למה? מה ההבדל? כי במקרה הראשון ידעת זה בורא עולם. במקרה השני, אתה עדיין לא יודע שזה בורא עולם. ובגלל שאתה לא יודע שזה בורא עולם, לכן אתה כועס. אבל אם היית יודע את מה שדוד המלך אמר לשיבי בן גרה, אמר ל... עשה הצבא שלו יד בן צרויה על שמי בן גרה, ששמי בן גרה כילל אותו, כללה נמרצת, כללה נמרצת. דוד המלך עומד עם 600 חיילים, עומד מולו ראש הסנהדרין שמי בן גרה, מקלל אותו נמרצת, ראשי תיבות, נואף, מואבי, רוצח. דוד המלך מותר לו על פי ההלכה להרוג אותו. עשה הצבא שלו יד, ואתה אומר, תן לי רשות, אני אוריד אותו. מה אומר לו דוד המלך? מה לי ולכם בני צרויה? מה אתה לא מבין שזה בורא עולם? אתה לא מבין, הרי מי נתן לו רצון? מי נתן לו רצון? שואל, מי נתן? השם אמר לו כלל. שואל הבעל התניא, איפה השם אמר לו כלל? אלא זה פשוט, כי כל דבר שאדם עושה, זה השם אמר. אז אם אדם היה רואה, תמיד שהשם הוא הגורם, הוא לעולם לא היה כועס. ומבוא איזה סיפור על אחד, על איזה חסיד אחד שהגיע לרבו, ואמר לו, הרב, יש לי בעיה של כעס. אמר לו, תצא החוצה, תחכה לי רגע בחוץ, קרא לשמה שלו, אמר לשמה שלו בקול, כדי שהוא החסיד הזה ישמע, תצא לשם ותנסה לעצבן אותו. תשפוך עליו מים, תציק לו, עד שהוא יתעצבן. טוב, הוא אמר לו בקול, כדי שהוא ישמע החסיד בחוץ. יצא לחסיד בחוץ, אמר לו, והשמה שתחיל ככה לעצבן אותו, וזה, כמובן, החסיד הזה לא, שום דבר לא כועס. מה קרה? אחרי איזה שעה שהוא מנסה לעצבן אותו, הוא הכי רגוע בעולם. כהן הורה בפנימה. אומר לו, סליחה, אני... מחילה, אתה אמרת לי שיש לך בעיה של כעס? אני מעולם לא ראיתי בן אדם רגוע כמוך, תראה מה זה, שעה שלמה שמש מבזה אותך ושופך עליך דברים, ואתה אישה הכי רגוע בעולם. אומר לו החסיד, רבי, אני מבקש סליחה, אבל כשאתה שלחת את השמש אליי, אני שמעתי אותך אומר לו לרצות אותי. אמר לו, הרבי, ישמעו אוזניך מפיך מדבר. בגלל שאתה יודע שאני שלחתי את השמש, לכן לא כעסת. אם בכל כעס תדע שבורא עולם הוא זה ששולח, לא תיגעס. שיחה לה, כעס מזיק לגוף ולנשמה יותר מכל העבירות. אין דבר שמזיק לגוף ולנשמה כמו הכעס. אין דבר בעולם. אין דבר בעולם שמזיק לגוף. הזוהר מביא איזה דברים חמורים מאוד. שהנשמה של הבן אדם יוצאת מהגוף. שם ישמור. והמשמעות המעשית של זה, הנשמה, כל השמחה של בן אדם נמצא בנשמה, כל העשירות של בן אדם נמצא בנשמה, כל השלום בית של בן אדם נמצא בנשמה, כל העושר והשפע של בן אדם נמצא בנשמה. אז אם פתאום האדם רואה שפתאום הוא יורד מנכסה, פתאום אין לו שלום בית, פתאום אשתו מסתדרת איתו, לא יכולה לסבול אותו, זה שידע על עצמו שהוא כעס גדול, זה הסיבה.
זה הסיבה. כל מה שנאמר בגנות הכעס וכל הזרועות שלו לקרוס, אין אפילו כאשר יש לאדם הסיבה מוצדקת ביותר לקרוס. עוד פעם, כל מה שנאמר בגנות הכעס וכל הזרועות שלו לקרוס, אין אפילו כאשר יש לאדם הסיבה מוצדקת ביותר לקרוס. מתי אומרים לך לא לקרוס? כשאתה לא צודק, מחילה זה סתם מטומטם. מה, אתה לא צודק? התורה צריכה להגיד לך לא לקרוס אם אתה לא צודק? לא על זה מדובר. מתי מדובר? כשאתה צודק, הכי צודק בעולם. שם התורה מגיע לך, אומרת לך, אוי ואבוי, אל תיכעס. אל תיכעס, זה נזק עצום הכעס. הכעס והעצות הם שורש כל העבירות. שורש כל העבירות. שורש כל העבירות, כל נמשכים מפה, הכל. אדם שהם מחזיק באמונה, לא היה לעצר שום שליטה עליו. שום שליטה עליו, אפשר להבין את זה בחור, אתה כל הזמן לא כועס ולא עצוב, מה עושים לו? מה עושים לו? אפשר להבין את זה בפשטות. כאילו, האדם היה נופל באיזה אבון חס וחלילה לחס ושלום. אבל הוא לא היה כועס, הוא לא היה עצוב. היה מחזיק מעמד, אבל אחרי זה כשהוא היה בא להתפלל תפילה, איזה תפילה הייתה אצלו, תפילה מעומקה דליבה. תפילה מלב נשבר, כי אדם שעצוב, אדם שכועס, הוא לא יכול להתפלל, הוא לא יכול לדבר עם השם. וגם אם הוא מדבר, הוא בתת מודע שלו, הוא כועס, הוא עצוב. אז הוא חושב שהשם עושה לו רע, אז הוא לא יכול לבכות, להתחנן לבורא עולם. אבל אם אדם הוא לא כועס, הוא לא עצוב, הוא לא עזב את בורא עולם, בורא עולם איתו. התפילה תיפתח לו, אין שום דבר בעולם שיכול לעצור אותו. הכעס זה שכלות, מה אדם הרוויח? לא הרוויח כלום, כמו שכתוב, הכעסן לא עלתה ביתו, אלא הגזרנותו. ראינו שלא הרוויח כלום, ורק הפסיד את בריאותו. מה הרווחת בכעס? שינית משהו? לא שינית כלום, מה עשית? זה ככה מורי ואבי אמר בשם רבנו הקדוש, שכל דבר שאדם יכול לפעול, בלי כוח בסבלנות, תפעל יותר טוב מבכוח. וזה בעצם מה שהגמרא אומרת, שהקעצן לא עלתה בידו אלא לגזרנותו. לא הביאה כלום. מי שזוכה לקדש עצמו, נשמע מכעס ואכזריות. וזה מביא גם רבי יונתן אייבשיץ, ביערות דבש. לפי רוב קדושה, מיעוט הכעס. ככל שהאדם יותר קדוש, ככה פחות יש לו כעס. הכעס מבריח מליבו חוכמתו. כעס זה כפירה גמורה בהשכחה פרטית. למה אדם כועס? זה מה שדיברנו עליו בהתחלה. הלכנו בהתחלה, אז לא נעריך עכשיו. למה אדם כועס? כי הוא כופר בהשכחה פרטית. אם הוא היה מאמין בהשכחה פרטית, הוא היה כועס? אם היית מאמין שהילד הזה עכשיו שוכב על הרצפה, למה? כי השם, השכחה פרטית, השם רצה שאתה תתמודד עם הניסיון הזה עכשיו. יש מצב שאתה כועס? אין מצב בעולם שאתה כועס. ועל הכועס בהשכחה פרטית כותב רב נתן בליקוטי הלכות. מי את זה הרב? בשערה ותודה. גרוע מכופר ומשומד הכופר בכל התורה כולה. פחד פחדים. למה? אפשר להבין את זה בחוש. למה? בוא נסתכל. בוא ניקח אברך, לומד תורה, מתפלל, משהו. שופרה שבשופרה, אבל רגע. אבל אין לו אמונה בהשכחה פרטית, כי אני רוצה להמחיש כמה נורא זה כשאדם אין לו אמונה בהשכחה פרטית. אז ניקח את האברך המושלם חוץ מזה, אין לו אמונה בהשכחה פרטית. ותכף אנחנו נראה שהאברך המושלם זה הוא כלום. אין לו אמונה בהשכחה פרטית. מה יקרה שאשתו תצעק? שאשתו תעשה משהו שהוא לא מבין? כי אנשים היו שונות מגברים. זה עולם אחר לגמרי, נכון? אז ודאי, הרבה מצבים שהוא לא, בכלל לא מבין, והוא ודאי צודק, ואשתו ממש מרתיחה אותו. אם הוא לא מאמין שהשם עשה, אז הוא ודאי התעצבן. הוא התעצבן, היא תצעק, הוא לא ידע לוותר, כי הוא לא מאמין בהשכחה פרטית. אז הוא יצעק יותר חזק, והבית הזה הגיע לרבנות. תגידו לי, זה אברך תמיד חכם? והילד, יקרה מתישהו שיעבור על הילד כמו כל הילדים? יקרה לו משהו שהוא, הילד משתבש פתאום, והילד מתחיל להתנהג לא טוב, לא לסדר. ואז מה יקרה?
אם היה מאמין בהשגחה פרטית, היה מבין שזה השם, זה לטובה, נגמר הסיפור, הלך חליק. אבל בגלל שהוא לא מאמין בהשגחה פרטית, שם ישמו הוא יכעס והתעצבן, ואז הילד הזה איפה יצא? שם ישמו יצא לתרבות תורה, תגידו לי, זה... זה בן אדם? רואים שכל היהדות של הבן אדם תלויה באמונה שלו בהשגחה פרטית. כעס וגאווה זה דבר אחד ממש. כעס זה ממש גאווה. כעס מרחיק מתפילה, למה? כי תפילה זה עניין של אמונה. אתה מתפלל, למה אתה מתפלל? כי אתה מאמין שבורא העולם מקשיב לך. אבל הכעס זה מסריפה של אמונה, אתה בעצם שורף את האמונה. אז ודאי שכעס מרחיק מתפילה. היצר מסית את האדם להשיג שליטה על ידי כעס. ולמעשה הכעס הוא הגורם העיקרי לאובדן השליטה. היצר אומר לך, תן צעקה, תשלוט בעניינים. אבל האמת היא, כשאתה נותן צעקה, אתה מאבד את השליטה שלך למצב. כי על ידי סבלנות, אתה יכול לקנות הכל, הכל, הכל. הכל, הסבלנות מועילה הרבה הרבה יותר, הרבה הרבה יותר, תתן חיוך, תהיה סבלן. אם לא תאבד את ההשתונות, ודאי אתה תצא ידך על העניין. אם תרבה להתבודד, תוכל לבטל את הכעס. כשאדם מחשיב את ארץ ישראל ומתגעגע לקבל קדושתה, מתבטל ממנו הכעס. וזו הסיבה שהצדיקים מתגעגעו לקדושת ארץ ישראל. כדי לזכות לבחינת האמונה השלמה, שרבנו אמר שאחרי שהוא זכה לעלות לארץ ישראל, כי רבנו אמר על עצמו שהיה לו מידת כעס גדולה מאוד מאוד, הוא ביטל את מידת הכעס, אבל לא לגמרי. אבל אחרי שהוא עלה לארץ ישראל, אבל אפילו השונא הקדוש לא יעשה לו את הדבר הכי חמור בעולם, הוא לא יכעס. וכך כותב רבנו הקדוש בליקוטי מוהר"ן קנ"ה. וידע שערך אפיים תלוי בארץ ישראל. שם זוכים לבחינת ערך אפיים. ועיקר גודל ההשתוקקות של משה רבנו, עליו השלום, שהיה מתלהב לארץ ישראל כל כך, היה רק בשביל מידה זו של ערך אפיים. וזה מה שהגמרא בסנהדרין קי"ד אומרת, מה רע? ערך אפיים רע. משה רבנו התגעגע, למה? כי שם זוכים לאמונה שלמה לקדושת ישראל. ואם ישאל השואל, סליחה, אבל אני בארץ ישראל ואני עדיין אין לי אמונה שלמה. היום, כדי להגיע לאמונה שלמה בארץ, לא כל מי שנמצא בארץ ישראל זוכה לאמונה שלמה. כדי להיות באמונה שלמה, כדי לקבל, צריך גם לזכות לקדושת ארץ ישראל. וקדושת ארץ ישראל זה עניין של כיסופים. השתוקקות, שאדם משתוקק לארץ ישראל, הוא רוצה, אפילו אם אדם נמצא בארץ ישראל ולא משתוקק לארץ ישראל, הוא לא יזכה לקדושת ישראל. וזה אמר מורי ורבי בשם רבי לוי יצחק בנדר, זקן חסידי ברסלב, שאמר לתלמידים שלו, מי שצריכים לדבר על קדושת ישראל, להגיד, רבותיי, זה שלוחן בארץ ישראל, לתת לו נשיקה, זה רמקול בארץ ישראל, להרגיש את זה בלב, את המעלה של ארץ ישראל, ואז אדם יזכה גם לקדושת ארץ ישראל. הלאה, מי שכועס מאבד את נשמתו האלוקית ומתעברת בו נפש מצד הסיטרא אחרא, כך כותב הזוהר הקדוש. כשאדם מתגבר על הכעס, הוא ממשיך על עצמו מרוחו של משיח. ההפסד של הכעס הוא נורא מאוד מאוד. אדם כועס מאבד את הנפש, ואין דבר בעולם שכדאי בשבילו לאבד את הנפש. כשאתה כועס, למעשה אתה כועס על השם שלא עשה רצונך. כי על מי אתה כועס? על הילד, נכון? אבל מי נתן לילד את הרצון ככה להתנהג? מי עשה? עשה עושה ויעשה לו כל מעשים, הוא עשה. אז אם אתה כועס על הילד, אתה בעצם כועס על בורא עולם. אם אדם חייב לכעוס בשביל לקיים איזה מצווה, יישב דעתו איך לקיים את המצווה בלי לכעוס. צריך יישוב דעת. לעולם הכעס לא משתנה. אתה צריך לקרוס כדי לעשות את המצווה? תחכה רגע, תמתין, סבלנות. יש דרך לעשות את המצווה הזאת בלי לקרוס. הכעס הוא ודאי לא פתרון. הכעס זה עבירה חמורה מאוד, וזה ודאי לא פתרון. הכועס מאבד צלם אלוקים ונדמה לבהמה. הדבר שהכי מכעיס את הקדוש ברוך הוא זה כפיות הטובה. ומידה טובה מרובה, הדבר שהכי משמח את הקדוש ברוך הוא זה הכרת הטוב.
על ידי שינון של שלושת כללי האמונה, ככה השם רוצה, הכל לטובה, יש בזה מסר עבורי, הכעס מתפוגג והולך. אדם שנמצא עכשיו, הוא מרגיש, הוא כואב, הוא קשה לו. יש עצה שדוד המלך אומר בתהילים, האמנתי כי אדבר. האמנתי, למה האמנתי? כי אדבר. אני מדבר את המקום שאני רוצה להיות פה. אדם מרגיש עכשיו, הילד עושה איזה משהו, האישה עושה איזה משהו קשה לו, יצא לסיבור 5 דקות, יגיד ככה שמוצא, זה לטובה, יש בזה מסר בשבילי, יחזור, ואפילו שהוא לא שם, הוא אומר את המילים האלה, אבל בלב שלו הוא לא מרגיש את זה. והוא יגיד את זה אף על פי כן, ולאט לאט הוא יזכה להיות שם. אשתו כעסנית, זה בא להראות לו שהוא לא מכבד אותו. אם האישה כועסת, זה אשמתך, זה אתה. תדע לך שאתה לא מכבד אותה. אם היית מכבד אותה, היא לא הייתה כועסת. תאוות אכילה מולידה כעס. כעס מזיק לעשירות. כך כותב רבנו הקדוש. שכשאדם כועס, ידע שבזאת השעה רוצים להשפיע לו מלמעלה כסף, ממון. עכשיו אדם עשה מעשה טוב, רוצים לשמיים לתת לו צ'ק, ויזה של ככה מיליון דולר. אבל יש לה... הקדוש ברוך הוא הסכם עם היצרה. לפני שהוא מקבל את הצ'ק, יש לה יצרה הזדמנות לנסות לטרפד את הצ'ק על ידי זה שהוא ינסה, שהוא יחשיד את הבן אדם בכעס. ואז פתאום אדם מגיע הביתה, הילד שלו ככה, יש לו ניסיון בכעס, הילד, האישה. אם הוא עומד בניסיון, יקבל את הצ'ק. לא עומד בניסיון, שם ישמע. שואל לבנתם לליקותי הלכות, רגע, מה זאת אומרת? ראינו שיש עשירים, שהם כעסנים גדולים, זה השירות לא בקדושה. זה עושר שמור ובעליו לרעתו, זה עושר שלא עושה לדעת באדם שמחה. אדם נמצא במטוס פרטי, נראה לך שהוא מתענק, אבל הוא כולו בפרנויות ולחצים הזה שכולם גונבים אותו, וכל היום בטלפוני, והוא לא נהנה מהסעודות גורמי הכי גבוהות בעולם. זה נקרא עושר שמור ובעליו לרעתו. הכעס עובר את הדמות של המחנך בעיני המתחנך, כי כעס מעל חולשה נוראה, לכן הוא ההפך הגמור בחינוך. אתה חושב שאתה כועס על הילד, אתה מחנך אותו? אומר הרב, כעס, זה ההפך הגמור בחינוך. כי הכעס מעל חולשה שלך, אם היית מנהיג יציב, לא היית כועס. לא היית כועס. אז אם אתה כועס, זה מעל חוסר היציבות שלך, וזה סיבה לאובדן השליטה. אין שום מצב שהתורה מתירה לכעוס. היא גם לא בשביל חינוך ילדים. כעס אסור, נקודה. הכעס בא מתוך נקודת חולשה שהרי לא יציב בדעתו ולא בטוח ביכולת שלו לקוף את הכללים ואת המשמעת בבית. אדם לא בטוח שהוא... זה עניין של אמונה. אדם, הוא לא צריך לדעת, השם נתן לי את היכולת לשלוט. מה זה לשלוט? זה הרצון אצלך. אתה רוצה שהבית תתנהל בצורה מסוימת. הבית כרגע לא מתנהל כמו שאתה רוצה. סבלנות. סבלנות. השם נתן לך את המנהיגות, זאת אומרת שהרצון שלך כרגע זה מה שקובע. אבל, לא עכשיו, לא בעריצות, לא בכעס, בסבלנות. בסוף הרצון שלך יצא לפועל. תפלל על זה, תלמד על זה, לך צדיקים. סבלנות, לאט לאט. אם כעסת, שברת הכל. לא הקפדן מלמד כל שכן הכעסן. זה פרקי אבות מפורשת. לא הקפדן, קפדן זה פחות מכעסן. הוא לא כועס. הוא בלב שלו רק מקפיד, ואז זה הפרקי אבות אומר, לא הקפדן מלמד. זאת אומרת, אם אתה במצב, אתה כועס על הילד שלך כרגע, אתה עשה משהו לא בסדר. מגיע, הוא צריך חינוך. אתה מקפיד עליו, אתה כועס עליו. אתה לא יכול לחנך אותו. לא הקפדן מלמד. אז הרב יעקובזון פעם סיפר. הרב יעקובזון היה באיזשהו שלב בחיים שלו נפגם המאור, הרב יחיאל יעקובזון. הרופא אמר לו שהוא לא יכול ללמוד יותר. אז שאל את הצדיקים, אמרו לו, שילך להיות מחנך. הלך להיות מחנך, אמרו לו, תלך אבל למקומות, למוסדות הקשים, שם לומדים באמת העבודה של החינוך. והלך לאיזה מקום, איזה ילד אחד שממש לא שר משמעת, ממש ממש,
יושב בכיתה, עושה בלגן, כלום, לא מקשיב, כלום, כלום. יום אחד, הילד הקדיש את השיער, שבר חלום באמצע השיעור. הרבי הקוזון אמר לו, אני כועס עליך, ולכן אני לא מעניש אותך. כלום. לא עשה לו כלום. בגלל הפרקי אבות הזה, לא קפדן מלמד. הוא יודע שהוא לא מצב. סיפר אבי הקפסון שמאותו רגע הילד הזה התהפך לגמרי. לגמרי, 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 לגמרי. הורה ששמר את עצמו מכעס ילד יישוב דעת למצוא פתרונות לכל מצב עם הילדים. אין מצב שלא יש, אין לו פתרון. נראה לך שהמצב אבוד, הילד לא רוצה לישון, מה תעשה, אתה חייב לצאת. יישוב דעת, חכה רגע, לאט. יש פה פתרון, השם נתן, השם עשה את המצב הזה. תן לאט, סבלנות, סבלנות. סבלנות, אתה תראה, אבל כעס זה לא פתרון. מקווה טהרה מועיל מאוד לביטול הכעס. כי הידי מקווה נמשך דעת, והכעס בא מהדר הדעת שהכל טוב. נמשיך, זה היה ספר א' ב'. נמשיך. עם ספר המידות. וזה לימוד נפלא, כי הלימוד הזה מראה כמה דברים. קודם כל לומדים על הכעס עצמו. דבר שני, אפשר לראות מה שעושים עכשיו על כעס, אפשר לעשות על כל נושא בעולם, על שמירת עיניים, על אמונה, מה שרוצים. רק לבחור, לקחת את הספרים האלה, ספרים נפלאים שמדברים על ריכוז של מידות, כמו א' ב' שקראנו ממורי ורבי, ספר המידות של רב נחמן, ליקוטי עצות, יש עוד הרבה ספרים בכל מידה, הרבה הרבה ספרים. מי ששומר את עצמו מכעס, שונא ואינם שולטים עליו. שונא ואינם שולטים עליו, נקודה, לא היה צרה, לא אף אחד לא יכול לשלוט עליך. גם ישכון בביתו לא ידעו אחרים במקומו. על ידי הכעס נתבזה, אדם לא מוכן לקבל על עצמו בזמן קטן. עכשיו הילד מבזה אותו, לא מקשיב לו. הוא לא מוכן לקבל בזמן כזה, אז הוא כועס. ואז מה קורה? אומר, כמו רבנו, עדי הכעס הזה מגיע בזמן גדול. עכשיו הבן אדם הזה הולך לעבודה, פתאום וזים אותו, הוא לא מבין מה קרה, למה קרה לו בזמן הזה, למה בזמן הזה? אם היית מקבל את הבזמן שהשם שהלך לך אותו בצורה הראשונה שהוא הגיע לעולם הזה על ידי הילד, ולא היית כועס, זהו מספיק. אבל בגלל שלא קיבלת את הבזמן הזה בעבר, לכן, לכן עכשיו אתה מקבל בזיון גדול. לא תירתך, לא תירתך. זה גמרא בברכות. אמר לאליהו לרב יהודה, אחוה דרב סלח עשית. לא תירתך ולא תירתך. פחד חדים, רבותיי. כל החטאים שאדם עושה נובע ממידת הכעס. החטאים, כל החטאים שאדם עושה. אם אדם לא היה כועס, הוא לא היה עושה חטאים. כל הכועס, חוכמתו ונבואתו מסתלקת. אפילו פוסקים לו גדולה מן השמיים, מורידים אותו מגדולתו. ואם הוא עם הארץ, יוצא מדעתו. הקדוש ברוך הוא אוהב למי שאינו כועס ולמי שאינו מעמיד על מידותיו. על התחן חיה ואינם חיים. גם כל מיני גיהינום שולטות בו. שכינה אינה חשובה כנגדו. אנחנו מגיעים מצבים שאנשים חולקים על צדיקים. איך אפשר לחלוק על צדיק? איך אפשר לחלוק על משה רבנו? איך כל החלק על משה רבנו? זה רק כעס. כי בגלל הדיבור הזה, הכעס, השכינה אינה חשובה כנגדו. לא מעניין אותו כלום. לא מעניין אותו כלום. לכן כל ההבנות נמשכים מכעס. לכן אדם שכועס, זה מה שהיינו קודם, לא תירתך ולא תירתך. ואם נזכן לי היום שגם כל... הזדונות גם מגיעים מכעס. כל החטאים שזה השגגות מגיעים מכעס, וגם כל הזדונות מגיעים מכעס. כי אם אדם... כי ככה מובא בספרים. האדם יש לו חלק אלו גם ממה. הוא לא מסוגל לחלוק על צדיק, הוא לא מסוגל לעשות עבירה בכלל. רק הכעס מוביל אותו. רק זה מוביל אותו. שכח תלמודו, עובר עליו של פן, כאילו שפן יסור. זה לאו מהתורה. ישמר לך, פן יסור מלבביך. אדם כועס, שכח תלמודו, הוא עובר בלאו. הוא עובר בלאו,
שבגלל שהוא כעס עכשיו הוא שוכח את התלמוד שלו. מוסיף טיפשות. בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. אומר הרב ארוש, כי אחרת, אם לא היו עוונותיו מרובים מזכויותיו, היו שומרים עליו, כאילו, היו שומרים עליו מהשמיים שלו יכעס. העצה לזה, להרבות מצוות, על ידי הפצה שאדם, זוכר, הפצה זה הפעילות שמרבה אחרי, כל כך הרבה מצוות אדם יכול לזכות על ידי הפצה. האדם עוסק בהפצה, ואם לא תורם להפצה, נזכה כל כך הרבה. כעס אחר החילק מזיק מאוד. וכך אומרת הגמרא בגיטין. אמר לי אליהו לרב נתן, אחות שליש, לשתיקוס תעמוד על מילואיך. אבל אם, אומר רש"י, אבל אם תמלא מעיך אכילה ושתייה לשתיקוס תיבקע. זאת אומרת, כעס אחר אכילה זה מסוכן מאוד. ובאמת, אנחנו נראה עכשיו כל מיני מצבים שהכעס הוא דבר מאוד מסוכן. מאוד מסוכן. ואחד המצבים האלה, זה אחר אכילה. רק מה הבעיה? האדם שהוא כועס, הוא לא שולט על המצב, הוא לא יכול להגיד, טוב, אני אכעס, אבל אני לא אכעס אחרי שאני אוכל. אני אכעס, אבל ביום תענית אני לא אכעס. אין כזה דבר, אם אתה כועס, אתה כועס, מתי שהיצר קובע. היום אומר לו, עשה כך, ואחר אומר לו, עשה כך. סגולה לכעס שיוכל פת שחרית. אדם שאין מתלונן על הביות, יהיה יקר בבדי הביות. עדי שקר בא כעס. זה נקודה חשובה. מה זה שקר? שקר זה לא רק שאדם משקר. כל דיבור אסור, ככה לימד אותנו הרב, כל דיבור אסור נקרא שקר. אז הונאת דברים, חנופה, כל דבר כזה נקרא, זה דיבור אסור. האדם מגיע הביתה, קצת מקנית את הילד פה, קצת עובר על חטא של הונאת דברים, זה דיבור אסור. שתי דקות אחרי זה הוא כועס, הוא לא מבין למה. אדם מצייר את הילד פה, מצייר את הילד פה, קצת ככה עושה מנו צחוק, טיפה, ככה... אחרי כמה דקות הוא כועס, הוא לא מבין למה. זה בגלל הדיבור הזה, עדי שקר בכעס. מישהו כעסה נידון נדר ושלם תכף, על ידי זה יבוטל ממנו הכעס. מה יצא? אדם ייקח קופה צדקה, ייקח מטבע, ייקח שקל נגיד, עידור, אני נודר שאני... עידור, אני אומר, אני נודר שהשקל הזה ילך לצדקה, ואז ייתן את השקל הצדקה במקום. ועדי זה יבוטל הכעס. על ידי כעס מגרה על עצמו דינים. הביא הרב שיחיה בשם רבנו הקדוש בסיפורי מעשיות, המתקל של כל המגרה, מה זה מגרה על עצמו דינים? זה לא סתם מקטרק פשוט. המקטרק שאדם מעורר, כשהוא כועס, הוא המתקל של כל המקטרקים. והוא דואג שהבן אדם אף פעם לא יהיה בדרך אמיתית. אף פעם שהבן אדם לא יהיה בדרך אמיתית. כי אדם שהוא כועס הוא הכי רחוק מהתורה הקדושה. אז עושים נבטות בשמיים שאין שום מצב שהוא אי פעם מגיע לאזור של אמת. על ידי כעס מוליד בנים שוטים, ואם הם חכמים, הם יכולים להיות פי אלף יותר חכמים. על ידי כעס נתקצרו ימיו. הרב כדורי פעם סיפר, הוא קיבל על עצמו כשהוא היה ילד לא לכעוס, ולכן הוא האריך ימים. סגולה לכעס שתשפיל גאים. אדם ישפיל את עצמו בהתבודדות, אדם ילמד מוסר על המידה שלו, שזה משפיל את עצמו, ועל ידי זה הוא לא יכעס. מישהו כעסן בידוע שהוא אוהב כבוד, אפילו כל המצוות שהוא עושה אינן אלא בשביל כבוד. הכועס על אני מכובד כאילו הקנית את השם יתברך. גם נתעלם, גם נעשה מצורע. הנה דוגמה, הכועס על אני מכובד. אדם יכול להגיד לעצמו, אני כועס, אבל אני לא אכעס על אני מכובד, אין כזה מצב. אדם כועס, הוא כועס מתי שהיצר רוצה. נכון? הנה, ומי שכועס על אני מכובד, תראו כמה נזקים מגיעים לו, נתעלם, נעשה מצורע. מי שמשבר את מידת הכעס, יזכה לשם טוב. כבר הזכרנו ששמע מורי ורבי הרב שלום אמרו, שמה שהוא זכה לכל המפעל הזה, זה בגלל שהוא... זה בגלל שהוא ביטל את מיטת הכעס. לפעמים בכעס על ידי מסע כבדה. אדם, מה זה מסע כבדה? אדם לוקח על עצמו יותר מדי.
זה שייך בין ברוחניות, בין בגשמיות. זה בגשמיות, אדם עושה חסד יותר מדי. זה יותר מהכלים שלו. אדם לומד יותר מהכלים שלו. בעבודת השם, הכל צריך להיות איזי איזי. סבלנות, סבלנות, לאט לאט, לאט לאט. על ידי כעס בעצבות. כעס בא על ידי התבודדות שאינו כראוי. שאדם מתפלל, עושה התבודדות, אבל כל המטרה שלו שבהתבודדות זה רק מילוי בטן, שרק שהוא רוצה להרוויח, הוא לא רוצה לקיים את צון השם. אז ממילא זה מביא אותו לכעס. אם אדם עכשיו מתפלל, נגיד, לבטל את מידת הכעס, אבל הוא לא מעניין אותו מה השם רוצה, רק בגלל שהוא רוצה, אז אם התפילה שלו לא מתקבלת, אז הוא כועס על השם. אבל אם הוא מתפלל לבטל מידת הכעס, כי השם רוצה שהוא יבטל מידת הכעס, אז אם לא מתקבל, לא מתקבל, אז הוא שמח, אם השם רוצה, ואם לא יתקבל, אז השם רוצה שהוא יתפלל עוד תפילות. על ידי הקפדה אין שלום, הקפדה לא כעס, אפילו על ידי הקפדה מקפיד, אין השלום מים. על ידי אכילה נסתלק ככעס. תשמור את עצמך מכעס ביום שנעשה לך ישועה. על ידי צדקה נתפטר הכעס. הכעס מפחיד את האדם, ורואים את זה שאנשים שהם כעסנים, הם כמה שהם נהיים גיבורים, הם גם פחדנים. עוד אומר הזוהר הקדוש, הזוהר פרשת תצווה. אני מקריא אותו ישר מהתרגום כדי שהדברים ירוצו. במן עדיין נתקרב אל האדם או להימנע ממנו. הנה בכעס, ממש אדם יודע אותו ויכירו מי הוא. אם שומע נשמתו הקדושה בשעת כעסו שלא יעקור אותה במקומו, על ידי כעסו, ויבוא לשלוט במקומה אל זר, זהו אדם כראוי, זהו עבד לריבונו, זהו אדם השלם. מה המבחן אם האדם הוא אדם השלם או לא? הנקודה הזאת היא שהאדם לא כועס. עזיבת הכעס מביאתו להיכנס בדרך הענווה. וכך כותב בספר החסידים. כאשר תנצל מן הכעס, תעלה לבך מידת הענווה, כאילו כך כותב בגלל הרמב"ן, וידוע שהכל זה ענווה. עשה כעס מלבך, ועבר העם מבשריך, זוהי המידה טובה שבכל המידות, ככותב ספר החסידים. אם הוא מושל ברוחו בשעת הכעס, זהו אחת המידות הנכבדות בעולם, כך כותב המאירי בעירובין. זה ספר, הספר שאני קורא ממנו, ספר של רבי אברהם טובולסקי, ספר שמאגד הרבה דברים על מידת הכעס. כל המעריך הפה לא, לעולם לא יתחרט, כך כותב בספר הישר, לעולם לא יתחרט. אדם מעריך אף, סבלנות, לא, כמה בן אדם בעולם הזה שהעריך אף יתחרט. הסבלן מסוגל מאוד להשיג את מידת השמחה, לעבוד את השם ולקיים מצוותיו בשמחה ולקבל כל מקרה ופגע בחיים בקלות ולהצדיק תינוק כי הכל השם עושה לטובה. כך כותב ברוחות צדיקים. צא ולמד שכל מה שיונה זכה בן אמיתי זכה לקבל נבואה בגלל מידת השמחה שהוא שמח, והארי הקדוש גם אמר על עצמו שכל מה שהוא זכה זה בגלל שהוא עשה מצוות השמחה, וכל זה זוכה מי ש קונה את מידת הסבלנות. וגם כתוב במסכת דרך ארץ זוטה על מידת השמחה, אם עשית דבריי בשמחה, פמליה שלי תצא לשחריך, ואף אני בעצמי אצא לקראתך, ואומר לך בואך לשלום. כל זה זוכים אחרי כבישת הכעס. כל מי שדעתו נוחה עם הבריאות, הוא מעריך הפה בידוע שיש בו מידה עד קונו, פחד פחדים, כמה שווה לו לקוס, כמה שווה לקנות את הדבר הנפלא הזה. עוד כותב, כל מי שמתנהג במידת הרצון ולשון רכה, סוף עולה לגדולה ולסררה. כעניין שנאמר, לקח לך את יהושע בן נון איש אשר רוח בו. וכי שאר אנשים אין בהם רוח, אלא מהו אשר רוח בו?
שהייתה רוחו נוחה ולשונו רכה לסבול את גלולות הבריות. צא ולמד כמה דיבר יהושע בן נון בלשון רכה ובדעת נוחה, כשבא לידו מעשה החן. כעניין שנאמר, בני, שים נא כבוד לשם אלוקי ישראל ותן תודה. זאת אומרת, יהושע, למה זכה להיות התלמיד של משה רבנו? למה זכה להיות מנהיג? בגלל שהוא לא כעס, בגלל ש... וההוכחה היא מהחן, שבהחן הוא לא כעס על החן. כך כתוב. כל מי שמתנהג במידת הסבלנות ותפילתו מתקבלת לפני השם. כמו שנאמר, בית רצון עניתיך. איי, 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 כמה שווה. ואומר ראשית חוכמה. מי שאינו כועס עליו הכתוב אומר, ואהבת עולם אהבתיך. כן, משכתי חסד. נעשה מרכבה לחסד, וניקת אהבה. עוד כותב ראשית חוכמה, ודע כי שלמותו של אדם שיוכל לקראת אדם השלם, כשהוא מושל בכעסו, כמו שנאמר, במשלי שכל אדם העריך הפו, תפארתו, מה התפארת של הבן אדם? עבור על פשע. עוד כותב ארוך הצדיקים, המונה עצמו מן הכעס, קונה לו מידת הרחמנות והענווה, כי מחרון אף בא מיד אכזריות. אדם סבלן זה רחמנות, כעס זה אכזריות. אומר הירות דש, לפי רוב קדושה, רוב אהבה וחיבה. לפי רוב קדושה, כן רוב מיעוט הכעס. אדם שמתקדש, כמה שהוא מתקדש יותר, ככה יורד הכעס. כותב, באיגרת רב חיים מוולוז'ין, תקשיבו טוב רבותיי, על ידי מידת הסבלנות משיג האדם רצונו יותר ויותר, על ידי כל תקיפות שבעולם. עוד כותב, עוד מביא בלקוטי עצות, הוא של רב נחמן מברסלב, כשמתגבר ומשכך הכעס, ונחשב כאילו שבגללו נטבע ונברא כל העולם ומלואו, וזוכה להתפלל השם לבדו בלי בניות, זוכה להוציא מהכוח אל הפועל כל המצוות וכל הדברים שבקדושה. מי שמשבח, עוד כותב, שם, בספר המידות, מי שמשבח את כעסו, יזכה לשם טוב, לקרב הבן נפשות השם יתברך. הבילים מדרך משם ובאמונותיהם יתענו, את גופם יענו בצומות ומקבעות קרות. אך הנה, אם יכבשו כעסם, מלא טוב להם מאלף תניות. כותב אלי כותר כרמל מססוב, אם תשמע חרפתך ותשתוק, הלא טוב לך מאלף עינויים. וכבר אמר איש קדוש לאדם שחרפו וגדפו, השם ישלם שכרך עבורך, עבור שקראת על מעלה גזר דין מוות. כמה אם אדם היה, אם אדם היה יודע מעלת הסבלנות אולי כועס לעולם. עוד מביא רבי ישראל מוולוז'ין. אמרו חז"ל, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. נתבונן, מתי יש לו לאדם הזדמנות להימנע מעבודה זרה? הרי כמעט לעולם לא יבוא ניסיון כזה לידו. החיות ומידת הכעס היא שכיחה אצל כל אדם. הרי בשעה שכובס כעסו הוא מקבל באותה שעה שכר כאילו מנע עצמו מניסיון עבודה זרה, עם כל חמימות תאוותה כלפני שביטו כוח עבודה זרה. מידה טובה מרובה ממידת פרנות פי 500. פחד פחדים רבותיי, אדם שמתגבר על מידת הכעס, בשעה שחם הוא רוצה לקעוס עבוד הוא מתגבר, נחשב לו בשמיים כאילו, הוא התגבר על הניסיון של עבודה זרה, לא עכשיו, כשאז שהיה יצר לעבודה זרה. למדנו בספרים הקדושים שמידת הסבלנות יש סגולה גדולה ונפלאה למצוא על ידה חן בעיני השם. עכשיו נקרא קצת גנות. שמעון בן לוי פעם אחת בכל ימים עלה בליבה משהו מן הכעס או מן הדומה לכעס. בעניין שתימא דינה חותם בשכם, שהיה ראוי להם לכעוס, אלא מפני שהם מיהרו להראות כעסם, ולא התאזלו בסבלנות איתו לצה מאביהם, נענשו נוראות לדורי דורות עד עולם. הוכיחם אביהם,
החלקם ביעקב והפיצם בישראל, ולא עוד, אלה שחקוק עליהם בתורתנו הקדושה, באש שחורה על גבי לבנה, לנצח נצחים. עלו הפעם כעז ובתם כקשתה. מה נענה הנעד שהיו מתמלאים ומתנפחים, בחרון וזעם, הלא דבר ובלי סיבה. וכמה פעמים נכשלנו והפלנו עצמנו לבאש אחת, וטרפנו אפשרנו באפנו. אוי לנו מי עומדים. ספרי מתות, בא לי כלל כעס, בא לי כלל טעות. עשרים וארבע דברים מעכבים את התשובה, ואחד מהם הוא בעל חמה, כאילו כך כותב הרמב״ם מלכות תשובה. מי שכעסו חזק ורוזו אמיץ, איננו רחוק מן המשוגעים. כבר הזהיר החכם מן הכעס, באומרו אל תיבעט באוכל לכעוס. וראו למישהו כעסן שקראו כסיל. עוד מעט אסיים, מחילה רבותיי. כותב בשער רוח הקודש של רב חיים ויטל בשם הארי, מורי הארי זצ"ל היה מקפיד בעוון הכעס יותר מכל שאר העבירות, אפילו כשהוא כועס בשביל מצווה כעניין משה, והיה נותן טעם לזה ואומר, כי הרי כל שאר העבירות אינם פוגמים אלא כל עבירה ועבירה פוגמת בעבר אחד, אבל מידת הכעס פוגמת כל הנשמה כולה ומחלפת אותה לגמרי. והעניין הוא כי כאשר יכעוס האדם הנה הנשמה הקדושה מסתלקת ממנו לגמרי ונכנסת במקום הנפש מצד הקליפה. אני מדלג קצת, ואף על פי שעושה אדם תיקונים לנפשו ותשובה מעולה על כל עוונותיו ומצוות רבות וגדולות, הכל נאבדים ממנו לגמרי. לפי שעל אותה נשמה קדושה שעשה כל המעשים הטובים, נתחלפה בטבעה ולחלה. לכן הוא בכל פעם שכועס, שאדם כועס, הנשמה שלו יוצאת עם כל המצוות וכל המעשים טובים, השם ישמור. כותב בשער רוח הקודש, מישהו בעל כעס, אי אפשר לו כל ימי אותו בעל מידה זו להשיג שום השגה. אפילו אם יהיה צדיק גדול בכל דרכיו, לפי שהוא בונה וסותר כל מה שבנה על ידי כעסו. וכמה שיתרוך להשיג הקדושה, הנה כאשר יקרוס ברגע יסתלק. אך בקלקול הכעס צריך תיקונים רבים להחזיר נשמתו הקדושה. כותב במדרש פנחס, הכעס אינו רק ענף לטומאה, אלא אבי אבות הטומאה, כמו הגאווה, כי הכעס מטמא את האדם מלגבו לבר, ועוקע הנשמה מכל מקום, שלא נשאר בו אפילו גיד אחד בקדושה. כותב לפנחס בן קוריץ, על ידי טומאת הכעס שולט בעולם קליפת עמלק,